שלום לחבר הכנסת אביר קארה. שלום חזקי ושלום לצופים. שלושה שבועות אחרי השבעת הממשלה, הקואליציה מקרטעת, אתם עזים. ראה, קודם כל אנחנו צריכים להזיע, אנשים צריכים להזיע, כשאנחנו עושים עבודה ציבורית, כשאתה מגיע לבית הזה בכנסת, אתה רוצה לעבוד קשה, אז אתה צריך להזיע. מי מאיתנו שחשב שהמשימה פה הולכת להיות משימה פשוטה, או איזשהו לא יהיו אתגרים, אולי מאמרות בדרך טועה, אנחנו בעזרת השם נעמוד בכל האתגרים שיוצבו בפנינו, ואני שמח שהקואליציה מתגבשת. חבר הכנסת עמיחי שיקלי לא עושה לכם חיים קלים. אני חושב שעמיחי שיקלי טועה, אני חושב שהוא מבולבל בתוך כל הסערות השונות והמשונות בפנים. קשה לי לראות אותו מצביע נגד הביטחון של הילדים של כולנו, וגם נגד האידיאולוגיה שלו. הוא זה שהצביע אי אמון בממשלה בגלל שהוא לא רצה שיהיו בה תומכי טרור, והוא נותן פרס לטרור בהצבעה האחרונה, מצביע נגד הביטחון של הילדים של כולנו. אני חושב שהדבר הזה הוא חמור, לא רק הוא דרך אגב, גם האלוף גלנט שהיה מועמד לרמטכ"לות, מצביע נגד העמדות של ביטחון המדינה, עמדות של כל מערכת הביטחון במדינת ישראל. אני חושב שהאירוע הזה זה אירוע חמור, מעולם אופוזיציה לא הצביע נגד החוק הזה מ-2003, אני חושב שהאירוע הזה חמור. אז מה צריך לעשות איתו? להכריז עליו כחבר כנסת פורש? תראה, אנחנו נקבל את ההחלטה שלנו בימים הקרובים במפלגה, לאן פנינו ולאן אנחנו הולכים. אתה יודע, בסוף היום צריך לשקול את השיקולים, מה שנכון וטוב למפלגה ומה שטוב לבוחרים שלנו, זה דברים שאנחנו צריכים לעשות. ספר לנו מה עלה בראשך שחשבת להצביע פעמיים. הסחת דעת, אולי חוסר תפיסה, טעות. הסתכלתי על המחשב של עידית שהייתה לידי, בדיוק התיישבה במקום, בשנייה שלחצתי, אני ידעתי שזה אסור, ידעתי שזו טעות, ידעתי שאסור לעשות את זה. באותה שנייה הרמתי את היד והודעתי על כך ליושב ראש הכנסת. המשכנו הלאה. המשכנו הלאה, ועדיין יש חברי כנסת אומרים לפתוח בחקירה, לפתוח בחקירת משטרה. איפה זה עומד? יש פה חברי כנסת בתוך הבית הזה, מהאופוזיציה, מהליכוד, שהם מאוד היו רוצים להפריע לפעילות הקואליציה ולפעילות הממשלה. הם מצאו סיבה, כנראה מספיק, מבחינתם מספיק טובה, לנסות להפריע ולפוצץ את הישיבה. הדבר הזה חלף ועבר, היה בירור גם אצל היועצת המשפטית של הכנסת וגם עם יושב ראש הכנסת, והבירור הזה גם מעלה, גם מהתמונות שרואים, רואים שזאת הייתה טעות, המשכנו הלאה. למה אתה מסרב להתפטר בחוק הנורווגי? אתה אומר שאתה עובד יום ולילה, אז ככה אתם מפצלים את הכוח, מרחיבים את הכוח של ימינה גם בממשלה, גם בכנסת, בזה שאתה מתפטר בחוק הנורווגי. חזקי, חשוב לי מאוד מאוד לענות לך על השאלה הזאת. יושבת לידי בכנסת חברת הכנסת אפרת רייטן ממפלגת העבודה. כנראה שבחיים, והיום יושבת ראש ועדת עבודה ורווחה. כנראה שבחיים לא הייתי מסכים איתה על כלום, לא הייתי יושב לדבר איתה, אולי לא היינו מעבירים ביחד דברים. יושבת לידי בכנסת באותם שעות בלילה. אנחנו מדברים על תוכניות שאני יזמתי יחד עם שולמנים, ויחד עם מכוני מחקר לתעסוקה ולשילוב של צעירים בתוך שוק העבודה, ובתוך שוק העבודה המתפתח והמתקדם. וביום למחרת אנחנו נפגשים ומקדמים את תוכניות התעסוקה האלה. אתה יודע, היום בארץ יש לשכת תעסוקה, זה לא לשכת תעסוקה, זה לשכת אבטלה. כל מי שבאבטלה הולך להירשם שם. אנחנו רוצים שאנשים באמת יירשמו לתעסוקה. אנחנו רוצים באמת ליצור פה עולם שקל להירשם בו בעבודה, שאנשים יכולים להחליף מקצועות, והם הולכים להחליף מקצועות מאוד מהר בשנות 2000. לי חשוב הקשר עם האנשים המרכזיים שמשפיעים בכנסת. ומתוך זה שחשוב לי, חשוב לי לבוא לכאן גם בשעות הלילה, ולייצג את הציבור שלשמו הגעתי לכנסת, כדי שהם ידעו שאני נכון לעבוד 24 שעות ביממה, 6 ימים בשבוע, בלי מנוחה, לטובת הציבור שהתחייבתי אליו, וזה הדברים שאני רוצה לעשות מתוך הכנסת, ולכן אני חושב שחשוב לי להישאר בכנסת. דיברת על רפורמות, על איזה רפורמות מדובר? רק השבוע, רק שלשום, הייתה מסיבת עיתונאים שבה נכח ראש הממשלה, שר האוצר ושר המשפטים, יחד איתי, קודם כל בהקמת הגוף להפחתת רגולציה במדינת ישראל. ראש הממשלה למעשה נתן לי ביד אחת גיבוי, ביד ימין אחת גיבוי פוליטי מלא, וביד ימין שנייה, הוא נותן לי סמכויות מאוד גדולות במשרד ראש הממשלה, כדי שאני אוכל דרך האגפים הרלוונטיים במשרד ראש הממשלה להוביל רפורמות כלכליות במדינת ישראל. חלק גדול מהם נכנס עכשיו לחוק ההסדרים, דברים שאנחנו עובדים עליהם בשנתיים האחרונות ביתר סט, השולמנים מחוץ לכנסת ובעבודה פרלמנטרית שעשינו כאן בתקופה האחרונה. ואני שמח מאוד שהדברים האלה מבשילים כרגע לכדי עשייה, והרבה מאוד דברים טובים הולכים להיכנס לחוק ההסדרים, כמו רפורמה במכון התקנים, כמו הרפורמה ברישוי עסקים, רפורמה מאוד מקיפה ביבוא, ברישוי בנייה, דברים שלא היו יכולים לקרות בשלטון הליכוד,
והיום הם קוראים כאן, הם דרך אגב לא יכולו לקרות בשלטון הליכוד, בגלל אותם בעלי אינטרסים וקבוצות לחץ ששולטים במרכז הליכוד, והופכים אותם למפאי 77, מפאי 2021, אם אתה רוצה. אנשים שהצביעו ימינה, אחרי שאתם הבטחתם, לא להיכנס עם יאיר לפיד, ובטח שלא עם הערבים. אנשים שהצביעו לנפתלי בנט לראשות הממשלה, רצו פעם אחת להחליף את נתניהו, ושנפתלי בנט יהיה ראש ממשלה, ובפעם השנייה הם רצו לצאת מהלופ האינסופי של בחירות אינסופיות. אלה היו שתי הבטחות הבחירות המרכזיות שלנו, ואני שמח שעמדנו בהן. מה אתה עונה לכל אלה שאומרים שנפתלי בנט הקים ממשלה עם 6 מנדטים? אני אומר, תראה, בסוף היום ראש הממשלה במדינת ישראל הוא זה שמצליח להרכיב ממשלה. אנחנו רואים שבארבע מערכות בחירות ראש הממשלה לשעבר לא הצליח להקים ממשלה, למרות שהיו לו הרבה מאוד מצביעים, הרבה מאוד מנדטים. ראינו שבני גנץ עם 35 מנדטים לא מצליח להקים ממשלה, וראינו שהשיח האלים נמשך בתוך מדינת ישראל. לכן האפשרות הזאת נמצאת על השולחן, ואנחנו עשינו הכל, מה שהחוק מאפשר אנחנו עשינו, ואני שמח שעשינו ככה. אתה מתעסק המון בנושאים כלכליים ורפורמות, איך אתה רואה את החלטה אתמול של שר האוצר ליברמן נגד החרדים? תראה, זו החלטה מאוד מעניינת, כי מצד אחד אני בעד שאנשים במדינת ישראל ימצאו את כושר העבודה שלהם. אני חושב שלתת פרס על ישיבה בבית, או על זוגות שלא עובדים, ושהשולמנים לצורך העניין, או בעלי עסקים, או הסחירים ומשלמי המיסים, אלה שמזיעים, אנשי העמל, היזמים והיצרנים, אני חושב שהייתי מאוד מאוד רוצה לראות את החרדים מצד אחד משתלבים בשוק העבודה. מצד השני, אני כן חושב שתלמידי חכמים או תלמידים מצטיינים, מדינת ישראל צריכה לדעת לעמוד ולסייע באדם לשמור את הלימוד שלהם. ולכן אני חושב שיש פה איזושהי החלטה מעניינת מצד אחד, כי אנחנו מאוד מאוד בעד לשלב חרדים בשוק העבודה, ולתמרץ אותם להשתלב בשוק העבודה, ומן הצד השני אני חושב שצריך לתת פה מרווח זמן מספיק גדול לאנשים להתארגן, לא להנחית את זה עליהם כאיזושהי גזרה משמיים, מספיק זמן להתארגן, בסוף לא מדובר פה בללכת לעבוד לא במשרה מלאה או לא בכאלה, מדובר ב-24 שעות, זו החלטה דרך אגב שכבר התקבלה לגבי נשים, וראינו נשים חרדיות בעקבות כך משתלבות בשוק העבודה, ואני חושב שככל שאנחנו נתמרץ יותר חרדים להשתלב בשוק העבודה, אנחנו נראה את עצמנו מטפסים בכל המדדים ב-OECD ומעלים את הפריון במדינת ישראל, והחרדים, אנחנו צריכים לראות אותם כשותפים, בכל מקרה, את הקהילה החרדית כשותפים, ואני הייתי שמח גם לראות את הסיעות החרדיות שותפות בממשלה הזאת, ומייצגות את הציבור שלהם מתוך הממשלה ולא מהאופוזיציה. מה אתה חושב על יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' וחבריו, שלא מפספסים שוב הזדמנות כדי להיכנס בכם? אתה מדבר על יושב ראש מפלגת סמוטריץ' טיבי, בלד, זאת מפלגה חדשה, אין לה, זאת לא מפלגה של הציונות הדתית, הציונות הדתית זאת קהילה מקסימה, זה זרע מקסים בתוך מדינת ישראל, כל מי שרוצה לייצג את הציונות הדתית ולקחת את הדברים למקום פוזיטיבי, למקום חיובי, מנכ״ל מועצת יש"ע היום נמצא בראשות הממשלה, אני מצפה מכל מי שלוקח בעצמו וקורא לעצמו חלק מהציונות הדתית, לתמוך בנפתלי בנט, מנכ״ל מועצת יש"ע לראשות הממשלה, ולתת לו לקדם את הדברים המאוד מאוד טובים לטובת ההתיישבות, ולטובת הציונות הדתית. אנחנו נמצאים היום באיזושהי נקודה שאמר חברי שר הדתות מתן כהנה, התחלת הדגאולה, אני מאמין שאנחנו נמצאים במקום הזה, ואני קורא לכל מי שהוא חלק מהציונות הדתית, לתמוך בנפתלי בנט לראשות הממשלה. לסיום, חבר הכנסת קרא, הערכה פוליטית שלך, כמה זמן הממשלה הזאת הולך להחזיק מעמד? אני מאמין חסקי שהממשלה הזאת תמלא את ימיה ל4.5 שנים, וככל שאנחנו נביא יותר הישגים לטובת הציבור, וככל שאנחנו נצליח יותר ונעבור יותר משוכות, אנחנו נצליח גם להגיע לסוף, ואפילו להיזכה כממשלה טובה לטובת הציבור במדינת ישראל, ובעזרת השם אנחנו נעשה ונצליח. חבר הכנסת קרא, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה.